לפני 15 שנה חזר בני בתשובה. בני הבכור. לא הבכור, בני השני. שמו בן, והוא חזר בתשובה. גם אני וגם גרושתי, זכרה לברכה, לא התנגדנו, אבל לא כל כך ידענו איך להקל את זה, כי אנחנו בבית חילוני. לא חילוני שטורף חזיר, אבל חילוני. לי היה קל יותר, לה היה קשה יותר. ועם הזמן התקדם והתקדם והתקדם והתקדם. זה לא שזה היה לי קשה, אבל זה היה לי לא ברור איך אני צריך להתנהג. והוא עזר לי. ולא רק עזר לי, לימד אותי דברים שאימצתי על ליבי. כמו אין ללכת לישון בלי שמע ישראל. אתה אומר שמע ישראל כל לילה? אין כזה דבר, זה לא משנה איפה אני. אין לקום מהמיטה לפני שאני מודה אני לפניך המלך כאן. ולנטילת ידיים. כל מיני דברים שסך הכל עושים לי טוב. מה שאני רוצה בעצם להגיד, אני מאמין בשם בכל מאודי, אבל אין לי, לא עושה מספיק מצוות אולי, אבל זה אני. ובן יודע, ובן מעריך את זה, על אף שהוא איש מופלא ושומר מצוות אדיר. יש הבדל בקשר שלכם בין לפני שהוא חזר בתשובה לאחר שהוא חזר בתשובה? אחרי שהוא חזר בתשובה, הקשר שלנו הדוק הרבה יותר. מדהים. להסביר את זה? איך אתה מסביר? לא יודע. תראה, אם הייתי מתנגד לו, אז הוא היה מתרחק. אני בעדו, אני לפני כמה חודשים ניסיתי לבדוק בעדינות רבה מה מצבו. כי גם פה יש עליות וירידות בשינוי. הבנתי אחרי 10 דקות שהוא כל כך מאושר, שאין על מה לדבר בכלל, ואפילו לא העליתי את הנושא. הבן אדם מאושר, מצא את דרכו, גר הרבה, כפר חבד. אתה מבין? אבל הוא ידידותי, הוא לא מתנפל על אף אחד. גם כשהוא שואל את מישהו אם הוא רוצה להניח תפילין, זה הכל בעדינות נפש.